האבץ משתתף בלמעלה מ-300 תגובות ביוכימיות בגופנו. האבץ הוא מיקרונוטריאנט חיוני, שמעורב רבות במטאבוליזם של החלבונים, שומנים, חומצות גרעין ותעתוק גנים. שלום, כאן קובי עזרא, המומחה שלכם לבריאות וכושר. תפקידו של האבץ בגוף האדם הוא נרחב ביותר, החל מפעילות במערכת הרבייה, תפקוד חיסוני תקין, תיקון פצעים והחלמתם. ברמה המיקרוטאית יש לאבץ השפעה משמעותית על תפקודם התקין של מקרופגים, נויטרופילים ותאי נטורל קילרס, לרבות פעילות המשלים. האבץ הוא אחד מיסודות הקורט הנפוצים ביותר בגופנו, אך למרות זאת אין לגופנו מאגרים וכמויות משמעותיות לאחסון זמין למינרל נחוץ זה, ומכאן ניתן להבין שנחוצה צריכתו הקבועה מהתזונה או מתוספי תזונה. וכמה מילים על התפלגות האבץ בגופנו. אז למעשה כ-60% מתכולת האבץ בגופנו נמצאים בשרירי השלד. 30% מתוכו נמצאים במסת העצם, כאשר רמת האבץ בפלזמה מייצג כפחות מ-1%. לכן בדיקות דם הן לא אמינות, או לא תמיד מייצגות את מאגרי האבץ בגופנו. הריכוזים הגבוהים ביותר של האבץ נמצאים בעיקר בעין ובהרמונית. בפלזמת הדם האבץ נקשר באמצעות אלבומין וטרנספרין. וכמה מילים על מחסור באבץ. אז גופנו מכיל למעשה כ2 גרם אבץ בממוצע. בגוף האישה כ1.5 גרם, בגוף הגבר כ2.5 גרם. מחסור באבץ הוא כנראה בעיה בריאותית מרכזית בעולם, במיוחד במדינות מתפתחות. מכאן שהוא מוגדר על ידי ארגון הבריאות העולמי כגורם עיקרי התורם למחלות. מחסור באבץ יכול לגרום לפגיעה בגדילה ובהתפתחות הגופנית, הפרעות בתפקוד המיני, עלייה במדדי דלקת ותסמינים של מערכת העיכול ואו מעורבות הורית. יש לציין שמחסור באבץ הוכר לראשונה כגורם לגמדות תזונתית במזרח התיכון. הדבר יוחס לצריכת פיטטין גבוהה, כלומר מזונות שיש בהם הרבה חומצה פיטית. מחסור באבץ נראה בדרך כלל באזורים מתפתחים, אשר ניתן לייחס זאת לתת תזונה. עם זאת, באזורים מפותחים נמצא שהוא קשור להזדקנות ולמחלות כרוניות רבות. מחסור באבץ יכול להיות נרכש או תורשתי. מחסור נרכש באבץ יכול להתרחש כתוצאה מירידה בצריכתו, חוסר ביכולת ספיגתו, ביקוש מטאבולי מוגבר או עיבוד יתר. לחולים עם צורה נרכשת של מחסור באבץ יש בדרך כלל שילוב של גורמים שונים, כגון גורמים תזונתיים למחסור באבץ, הימנעות מצריכת בשר, צריכה עודפת של פיטטים, החומצה הפיטית שנמצאים בעיקר בקטניות, בזרעים, במוצרי סויה ודגנים מלאים, או אוקסלטים שנמצאים בטרד, במיה ואגוזים, גם בתה. כמובן שישנם גם מחלות כרוניות שגורמות לחסר באבץ. נוכחות של מחלות כרוניות, כמו למשל מחלות כרוניות של מערכת העיכול, סוכרת, מחלות כבד, אנמיה חרמשית, מחלת כליות, צריכת אלכוהול מופרזת, זיהומי HIV או מחלות כרוניות וזיהומים אחרים. צריכת האבץ יורדת עם צריכת הפיטטים. סידן פוספט וברזל מורידים כמובן את ספיגת האבץ, את ניצולו, וניתן לראות צריכה בלתי מספקת עם תזונה פרנטלית בלעדית, דיאטות צמחוניות קפדניות ואנורקסיה נרבוזה. והסיבות לספיגה בלתי מספקת של אבץ כוללות את מחלת קרון ובעקבותיה חסר ספיגה במעי הדק, תסמונת המעי הקצר ואי ספיקת לבלב. גם תרופות יכולות לעכב את ספיגת האבץ, כמו למשל פניצילמין, משתנים שונים וסוגי אנטיביוטיקה מסוימות. וכמה מילים על עלייה בדרישה לאבץ בגופנו, כלומר מתי זה נוצר. אז העלייה בדרישות למינרל אבץ בגוף שלנו נוצרת במצבים שונים, כמו למשל במהלך ההיריון וההנקה. דרישות האבץ עולות עד פי 2 בזמנים אלו, ומתרחשים עד 2 מיליגרם ליום של אובדן, שנמשך עד חודשים לאחר הלידה. פגים זקוקים לרמות אבץ גבוהות יותר בגלל מאגרים בלתי מספיקים, ירידה בספיגה במעיים וקצב חילוף חומרים גבוה יותר. עיבוד אבץ ודרישה מוגברת עקב מצבים כמו כוויות, המודיאליזה, דיאליזה, פירוק תאי דם אדומים, שלשולים, עיבוד בדרך השתן עקב שימוש באלכוהול או בתרופות משתנות, הנ"ל יגרמו למחסור באבץ לאורך תקופה של חודשים. הגוף מנסה לפצות על ידי ספיגה מוגברת במערכת העיכול וגם על ידי ניצול המאגרים הקטנים בשרירי השלד, בכבד, במוח ובעור. אקרודרמטיטיס אינטרופטיקה היא מחלה תורשתית של מחסור באבץ כתוצאה מפגיעה בספיגה. זוהי מחלה נדירה עם שכיחות מוערכת של כ-1 ל-500,000, שמתרחש כמוטציה אוטוזומלית רצסיבית של גן מסוים על הכרומוזום המקודד לטרנספורטר. וכמה מילים על מקורו של האבץ במזון, איפה הוא נמצא. אז האבץ מצוי בעיקר בזעירי דלעת, בבשר אדום, בביצים, בגבינות, בקטניות, בטופו, אך יש לציין כי
אנו סופגים בממוצע כ-20-40% מתכולת האבץ שבמזון. וכמה מילים על מזונות מעולם הצומח שעשירים באבץ. אז מזונות מעולם הצומח שעשירים באבץ הם בעיקר טחינה שמכילה בין 1.5 ל-3.5 מיליגרם אבץ לכף, לטחינה גולמית הכוונה, זרעי דלעת שמכונים גם גרעינים לבנים, 7.6 מיליגרם ל-100 גרם, אוקיי? זה רמה יפה. זרעי חמניות שמכונים גם גרעינים שחורים, 5 מיליגרם ל-100 גרם, פיסטוקים 2.2 מיליגרם ל-100 גרם, אגוזי קשיו 5.4 ל-100 גרם, 5.4 מיליגרם ל-100 גרם, גם שקדים בערך 3.5 מיליגרם ל-100 גרם, עדשים וחומוס מבושל בערך 2.5 מיליגרם לכוס, שעועית אזוקי, שעועית מבושלת אזוקי, 4 מיליגרם בערך לכוס, טופו בין 1.5 ל-4 מיליגרם לכוס, קמח שיפון בערך 6 מיליגרם, 6.5 מיליגרם לכוס בערך, פירות וירקות עליים ירוקים, יש ריכוזים נמוכים בהרבה של אבץ, בעקב תכולת המים הגבוהה שלהם, בשר אדום רזה, דגנים מלאים, קטניות, מספקים לרוב את ריכוזים הגבוהים ביותר של האבץ. ובדרך כלל בטווח של 2.5 עד 5 מיליגרם פר 100 גרם משקל גולמי. בהשוואה לדגנים מזוקקים שמכילים 0.5, כלומר חצי מיליגרם ל-100 גרם. אוקיי? כלומר, יש הבדל בין דגנים מלאים ללא מלאים, לנקיים, לבנים. וכעת כמה מילים על הזמינות הביולוגית של האבץ לגופנו, כלומר, איך אנחנו יכולים לנצל אותו בצורה יעילה יותר, ומה מעכב אותו. אז ישנם מעכבים ומשפרים את זריקת האבץ במזון שלנו. המעכב העיקרי של האבץ בתזונה שלנו היא כאמור החומצה הפיטית שמצויה בקטניות, דגנים לא מזוקקים, זרעים ואגוזים. הפיטטים יוצרים קומפלקס בלתי מסיס על ידי קומפלקס עם האבץ. כלומר, תרכיב עם האבץ ודבר שמעכב את הספיגה של האבץ וגורם לחוסר ספיגה של האבץ. והיחס המולרי של הפיטט לאבץ בתזונה שימש כדי לחזות זמינות ביולוגית של אבץ, ויחסים גדולים מ-15 נקשרו למצבי אבץ לא אידיאלי, לא אופטימלי. ניתן להתגבר על ההשפעות האלה שמעכבות את ספיגת האבץ על ידי טכניקות עיבוד מזון שונות. כמו למשל עיבוד המזון, השתמשות באנזימים או עיבוד טרמי על ידי הידרוליזה של חומצה פיטית. גרגיר החיטה מכיל את האנזים פיטז, המפרק פיטטים במהלך תסיסת השמרים, והחום במהלך האפייה הורס למעשה כ-50% מהפיטטים שבלחמים, שעשויים ממחמצת מלאה או לחמי מחמצת שמרים. השריה והנבטה של שעועית, דגנים וזרעים מפחיתה גם היא את הפיטטים. שיטות עיבוד מודרניות כגון התפחה, התססה, משיגות לרוב יחס מולרי של פיטט לאבץ מתחת ל-12, כך שהזמינות הביולוגית פחותה. וספיגת האבץ בדיאטות שמבוססות למשל על קטניות, למשל שעועית לבנה או חלבון תורמוס, דומה לתזונה המבוססת חלבון מן החי, למרות תכולת הפיטטים הגבוהה יותר שבקטניות. בשל שיטות העיבוד המודרניות והמגוון הרחב של צמחים ומזונות שמכילים אבץ, מחסור באבץ נוטה להיות פחות בעייתי בתזונה צמחונית מערבית בהשוואה לתזונה צמחונית במדינות מתפתחות, כמו למשל הודו. אוקיי, לעומת ישראל. וכמה מילים על אבץ במזון טבעוני צמחוני. אז החומצה הפיטית שמצויה בעיקר בדגנים מלאים, בסובין, בירקות טריים, בקטניות, פוגעת בספיגת האבץ. אולם תהליכי עיבוד המזון, כמו למשל בישול, אפייה, השריה, הנבטה והתפחה, מחלישים את ההשפעה של החומצה הפיטית. ולמעשה פיטטים שהם בעצם צורות האחסון של זרחן בצמחים, קושרים מינרלים כמו אבץ, גם ברזל וסידן דרך אגב, במעי, ויוצרים קומפלקס בלתי מסיס המעכב את ספיגת האבץ. המינרל סידן מפריע לספיגת האבץ. לכן יש להפריד את אכילת המזונות שמכילים סידן לבין מזונות שמכילים אבץ. כשצורכים תוסף סידן, לא מומלץ ליטול אותו ביחד עם ארוחה שמכילה אבץ. אוקיי? אז גם כך, גם עם תוסף וגם עם תזונה. במספר מחקרים לא נמצאו הבדלים משמעותיים בספיגת האבץ, כאשר סידן הוסף לפורמולת חלב פרה של תינוקות, בהשוואה לרמות הסידן הרגילות. אוקיי? אז מספר מחקרים גם מעידים על צורה הפוכה, צריך לדעת גם את זה. בהשוואה ללחם לבן, לחם מקמח מלא, תכולת האבץ בתוכו כמובן גבוהה יותר של הלחם המלא, וגרמה ליותר אבץ שנספק באופן כללי. למרות שזמינות הביולוגית הייתה חצי מזו של הלחם הלבן. כלומר, שהאבץ, כמובן בלחם מחיטה מלאה,
מכיל יותר, כלומר הקליטה היא גם תהיה יותר אידיאלית, אבל בגלל החומצה הפיטית, בגלל הפיטטים, בעצם הזמינות הביולוגית של קמח לבן, שיש בו כמות זניחה יותר של אבץ, הוא נספג, אין לו משהו שיפריע לספיגה שלו, ולכן הניצולת שלו יותר גבוהה. אוקיי? וכמה מילים על רכיבי תזונה שעשויים להגביר את ספיגת האבץ. אז אתם בטח שואלים, מה עושים? איך להגביר את ספיגת האבץ? אז כך, ישנן חומצות אמינו שמכילות גופרית, כמו ציסטאין ומתיונין, שמצויים במגוון רחב של זרעים ואגוזים, וגם מובן גם דגנים וירקות, וחומצות הידרוקסיות, כמו למשל חומצת לימון שמצויה בפירות הדר, חומצת חלב שנמצאת בחלב חמוץ, חומצה מלית שנמצאת בתפוחים, חומצת טרטרית שמצויה בענבים, נקשרים לאבץ ומגבירים את זמינותו. כלומר, ישנם את הרכיבים האלה שמגבירים את זמינותו של האבץ לגופנו, כמו בניגוד לפיטטים ולכל הרכיבים האחרים שדיברתי עליהם, שמצמצמים את ספיגת האבץ בגופנו. כמו גם חומצות אורגניות שקיימות במזונות שונים, שמיוצרות במהלך התסיסה, יכולות גם הן לשפר את ספיגת האבץ, אך כנראה עושות זאת במידה פחותה מאשר ספיגת ברזל. ורמות גבוהות יותר של חלבון בתזונה משפרות גם הן את ספיגת האבץ, שכן האבץ נקשר לחלבונים, סוגים שונים של חלבון משפיעים על ספיגת האבץ בדרכים שונות. למשל, לקזאין, לחלבון שהעיקרי בחלב, ישנה השפעה מעכבת על ספיגת הסידן. כלומר, אלה שלוקחים חלבוני קזאין שידעו שהם מפחיתים את ספיגת הסידן, בעוד שחלבון סויה לא עושה זאת. הזמינות הגדולה ביותר של אבץ מחלב אם בהשוואה לחלב פרה, שיש לו תכולת קזאין גבוהה יותר, בהרבה מחלב אם כמובן. היא דוגמה לאופן בו משפיע עיכול החלבון על ספיגת האבץ. לעומת מזון המכיל אבץ שמקורו בעולם החי שזמין יותר לגופנו. למשל, בשר בקר, סינטה למשל, מכיל ב-170 גרם 8 מיליגרם אבץ. בביצה גדולה יש 0.6 מיליגרם אבץ. וכמה מילים על המינונים המומלצים לאבץ, לאנשים בוגרים. אז ה-RDA, כלומר המינון המינימלי למניעת מצבי חסר באבץ, לגברים הוא 11 מיליגרם, לנשים הוא 8 מיליגרם, וכמה מילים על תוספי תזונה ואבץ, של תוספי תזונה שמכילים אבץ. אז תוספי התזונה יכולים להכיל אחת ממגוון הצורות של האבץ, כמו למשל אבץ סולפט, אבץ אצטט, אבץ גלוקונט ועוד. ספיגת האבץ מתוספי תזונה, המכילים אבץ ציטרט או אבץ גלוקונט, דומה בכ-61% במבוגרים ובצעירים. הספיגה מתוספי תזונה, המכילים את תחמוצת האבץ, היא 50%. נטילת תוספי תזונה, המכילים 25 מיליגרם ברזל אלמנטרי, או יותר, במקביל לתוספי אבץ, יכולים להפחית את ספיגת האבץ ואת ריכוזי האבץ בפלזמה. אך עם זאת, ברזל המוסף למזונות מאושרים, או שמעשירים אותם, אינו מפריע לספיגת האבץ. כמו גם יש את הזינק L-קרנוזין, שזה אבץ שקשור לחומצת האמינו קרנוזין. הקרנוזין היא כמובן מולקולה דיפפטיד, היא שני חומצות אמינו שקשורות יחד, חומצת אמינו היסטידין ובטא-אלנין. הקלציה הזאת על ידי הצמדת תרכובת במקרה הזה לאבץ ולמולקולות שונות כמו חומצות אמינו, דבר שהופך אותם לזמינות יותר ביולוגית בגופנו. אז נשאלת השאלה, מה גורם למחסור באבץ בגופנו? אז אחד מהגורמים הוא צריכת אלכוהול, אתנול, מופרזת. למעשה צריכת אלכוהול מפחיתה את ספיגת האבץ במעיים ומגבירה את הפרשת האבץ בשתן. כלומר, גם מפחיתה את הספיגה וגם מגבירה את ההפרשה שלו. כמו גם מחלות בדרכי העיכול, כמו למשל מחלות מעיים דלקתיות, אוקיי? כמו קרון וקוליטיס אולצרוזה, צליאק למשל, עקב בעיית ספיגה, אוקיי? ומחלות כמובן נוספות. וכמה מילים על הפתופיזיולוגיה של האבץ. אז כאמור, האבץ הוא יסוד קורת חיוני. הוא ממלא תפקידים מרובים והכרחיים בגופנו, לרבות צמיחה ותיקון רקמות. האבץ מעורב בסינתזה מולקולרית של יצירת RNA ו-DNA וחלבונים שונים. האבץ מייצב ריבוזומים, קרומי תאים, ויש לו השפעה מגנה על ידי הפחתת חמצון שומנים ורדיקלים חופשיים, כמו גם חיוני לתפקוד תאי הזרע, לגדילה והתפתחות העובר. ספיגת האבץ מתרחשת בעיקר בתריסריון, בחלק הדיסטלי, באזור שנקרא ג'וג'ונום הפרוקסימלי, כלומר יש את הקיבה, התריסריון זה מין האזור שמיד שהקיבה מפרישה את המזון אליו, זה הקיבה המשנית, שם מופרשים גם כן כמובן מיצי הלבלב, העיכול עצמו,
עצמם, בעוד שהפרשתו של האבץ היא בעיקר במערכת העיכול, כלומר בצואה, עם הפרשה מסוימת דרך הזיעה והשתן. וכמו גם לאבץ תפקידים משמעותיים לבריאות העור, האבץ נמצא בריכוז גבוה באפידרמיס, שכבת העור החיצונית שלנו, יותר אפילו מאשר בדרמיס עצמו, שכבת העור היותר פנימית, אוקיי? יש דרמיס, היפודרמיס, ויסות הדוק של אבץ תוך תאים נשמר על ידי טרנספורטרים המקודדים על ידי גנים נשאים, מקושרים למסלולים, לרבות טרנספורטר לאבץ. וכמובן ישנם מבסתים אחרים שהם חלבונים שונים, לא ארחיב על כך כמובן. בתוך הקרטינוציטים האבץ מדכא את פעילות של TNF-אלפא, הוא מפחית סינתזה של חומצות חנקן, כמו גם השפעתו של האבץ הוא בדיכוי תגובות דלקתיות.